كلهم كورين لي موسى ابو غسلان انا متوفى قيمت 18 سنه ورصيت اسبر لكم اليوم لو مزمان نخطو بارض مكلوت של נקראות לוס קאבוס ממקלות תוצרת קנדה. אני אישית למשל מנגן עם הסדרה של ה-5B, הרד היקורי, שזה מה שמייחד אותם. איכות חומר יותר גבוהה, מקלות שהן יותר עמידות, לאורך יותר זמן, ומאוד קלות, מאוד נוחות לנגינה, וממש סוף הדרך. אני מאוד ממליץ לכם לנסות את זה, לגשת לבודגוב, הם היבואנים שלהם. ויש להם גם המון דגמים, מלא סדרות ודגמים שונים, במשקלים שונים והכל. אז מאוד מומלץ לגשת לבודגוב, לנסות, לבדוק, ובהצלחה.